בשנת 2016 אנחנו רואים התעצמות, קודם כל בישראל, אנחנו רואים התעצמות של תקיפות שיוצאות נזק אמיתי בארגונים. רק הלילה דיברתי עד השעות הקטנות עם לקוח שחטף עוד סוחטה, ואנחנו חווים אירועים גם ברמה הגלובלית שמשפיעים על ישראל של אובדן כסף אמיתי. אז אני חושב שאחת המגמות המרכזיות זה שההנהלות היום כבר רואות את הנזק דופק בדלת, והגנת הסייבר, שזה מקצוע שונה מהבטחת המידע הקלאסית, הופך להיות משהו מהותי שצריך לטפל בו מיידית. גופים צריכים לאמץ שיטות ומתודולוגיות להגנת סייבר שהן שונות מהבטחת המידע הקלאסית. הבטחת המידע הקלאסית עוסקת יותר בציות, עוסקת יותר בהתמודדות עם רגולציה. הגנת סייבר עוסקת יותר בראיית תוקף ובשאלה איך תוקף יכול להגיע אל הארגון שלנו ואיך הוא יכול ליצור נזק אצלנו. הראייה של התוקף היא הדבר המשמעותי כאן. The number of attacks are increasing and the industry is looking at a way to defend itself, but there is a number of approaches that companies have to take in order to be able to contain and minimize the impact. Starting with the right security strategy, which is tied to the risk profile, and one of the things that we have learned is that every company gets attacked, so they need to really pay attention to how effective is their incident response plans, as well as early detection systems such as machine learning and artificial intelligence type of systems. כפי שאתה יכול לראות היום, מגמות העיקריות הן כל נושא הקמת הסוקים וניהול אירועי אבטחת המידע. בין השאר, תוכל לראות כל נושא של אוטומציות וניסיון בעצם לנהל את כל נושא אירועי אבטחת המידע בצורה יותר יעילה היום בארגון. המיקוד שלנו נטו מסתכם בניהול האירוע, העברת המקל מהבקר לאנליסט, ניתוח האירוע ברמה של אחרי זה של האנליסט, אם זה malware analysis, כל הנושא של ייעול הסוק ברמת אוטומיישן לכל תהליך ותהליך. היום אנחנו נותנים שירותי ניהול אירועי אבטחת מידע, גם מנוהלים וגם און סייט, עם מערכת שנקראת ארקסייט של HP, מבצעים לרוב אוטומציות לתהליכים שהם תהליכים יותר פשוטים לביצוע, שהסוק ביום יום מתמודד ומבזבז הרבה זמן לתהליכים האלה. מה שהארגונים נדרשים לו היום זה מרכזים לניהול אירוע אבטחת מידע, או מנוהלים אם אין להם כסף ואין להם את המשאבים להקים את זה, או בעצם אם יש להם להקים את זה, יש להם כסף להקים את זה, אז אנחנו עוזרים בהקמה, תכנון וכו' וכו' וכו'. עולם אבטחת המידע, האיומים הולכים, גדלים, מתעצמים. אפשר להגיד, אתה מזכיר לי שאלה, שאלו אותי אולי לפני 14 שנים, אמרו לי, וואו, נראה לנו שהגענו לפיק בתחום אבטחת המידע, לא יהיה לכם מה לעשות יותר. אז יש לי חדשות. לאורך 14 שנה היה מה לעשות, וקדימה, אם אני מסתכל על זה, ההתקפות יהיו מורכבות יותר, מסוכנות יותר, והאיומים, למשל היום מתקפות הכופר, שזה דבר שפוגע כמעט בכל אחד, בכל חברה, בכל תעשייה, בכל אדם פרטי. רק יגברו ויהיו דברים, היום כסף מעניין את התוקפים. ואם אתה מסתכל על זה, אתה יותר ויותר רואה גם איומים שנבנים ונכתבים על ידי מדינות. לפי המורכבות של האיומים, העוצמה שלהם והיכולות שלהם, זה לא קבוצת האקרים קטנה שכתבה את זה, אלא זה משאבים שרק מדינה יכולה להשקיע. לפי מה שאנחנו רואים, מה שאנחנו רואים בכיוון בסך הכל בעולם, וגם אחת הלקוחות, גארטנר והיועצים, כולם מכוונים היום לנושא שנקרא Inside Threats. זאת אומרת, האיומים שמגיעים בפנים. אם בעבר השקענו המון המון משאבים, מאמצים, כספים, אנרגיה, לגבי כל ההאקרים המרושעים שמים מחוץ, רוב האיומים ורוב האינסידנט בסך מגיעים מבפנים. אנחנו באובזרבית, יש לנו תוכנה שיודעת לזהות במהירות את האיומים שמגיעים מכיוון היוזרים, למצוא אותם במהירות ולהטריע מגיוון ה-CSO על מה קורה פנימה לתוך הארגון, תוך כדי שאנחנו נותנים גם education לכלל היוזרים לגבי מה מותר ואסור מבחינת מדיניות אבטחת המידע.